שלום, כאן בועז, מכל תיקון והתקנה, Fix It All. שלום לכם, בועז מ-Fix It All, כל תיקון והתקלה, או כל תיקון והתקנה. היום אנחנו סידרנו שני רגליים לשולחן שהתפרקו, ניתן לסדר וככה לחסוך הרבה כסף ולקנות שולחן מעץ מלא, שהם שולחנות איכותיים ביותר, וחבל להפסיד אותם. התושבת פשוט נעקרת ממקומה, צריך לחדש אותם מחדש, מדבקה, וזה יוצא יפה. יכולים לראות כאן שגם משפשפים מחדש את המקום, עושים מדבקה, דבק עץ מיוחד, וככה זה יוצא. כרגע אתם רואים בזמן חיזוק, לאחר המתנה של ייבוש. אתם רואים את המקורי, אתם רואים את החדש. אנחנו שומרים על הצורה שתהיה מקורית, וכמה שיותר קרוב למקור, ובככה לא לקלקל את העיצוב שבוצע. זה הכל להיום. נחמד שהייתם איתנו. כל טוב.